הטליבן ממשיך בחגיגות הניצחון אחרי כיבוש אפגניסטן ונסיגת ארצות הברית. אתמול פורסם תיעוד של לוחמי הארגון יחד עם שלל אמריקאי שהושאר בשטח. והנה כתבת העולם הבוקר ליקום, טל היינריך, שמצטרפת אלינו מניו יורק. היי. היי אברי, ועדיין לא מעכלת את התמונות המטורפות האלה מאפגניסטן. וגם יש לכם תמונות מטורפות מאצלכם, שהמים חודרים לתוך הרכבת התחתית ומציפים אותה, ומזג אוויר מטורף אצלך בבית. אני כל כך שמחה שנשארתי בבית היום, הייתי אמורה לצאת החוצה, ואני רואה עכשיו ישראלים בניו יורק כותבים בפייסבוק או באינסטגרם, האם יש נהגים שבמקרה מסתובבים ויכולים להקפיץ אותנו חזרה הביתה, אנחנו תקועים, באמת מצב לא נורמלי מה שקורה פה, גם בניו ג'רזי אגב. וואלה, מה ככה זה נראה? הכל מוצף? בדיוק ככה זה נראה, יש תחנות סאבווי שפשוט הפכו לבריכה. בריכה. בסדר גמור. אז בואי נחזור לאפגניסטן, שם המצב קשה עוד יותר. תגידי, בכל השיח הזה עכשיו סביב מה שקורה באפגניסטן, מישהו מדבר על הנשים של אפגניסטן? מישהי, נגיד, מהאגף הפרוגרסיבי של המפלגה הדמוקרטית, נגיד, דוגמה, אילהן עומר, הנשואה לאחיה, כך גילינו השבוע, אומרות משהו? גילית השבוע, יש כאלה שגילו לפני. לא, אבל השבוע הייתה בדיקת DNA שאישרה את הנתון הזה. אני ראיתי קטע וידאו של אלכסנדריה אוקסיו קורטז, למשל, האקטיביסטית למען זכויות אדם וזכויות נשים וזכויות בכלל, שהיא אומרת בעצם את מה שביידן אומרת, אותו מסר שהממשל כרגע מנסה לשדר, שמלחמה תמיד נראית ככה, ואף פעם, אתם יודעים, לא משנה מתי היו יוצאים, תמיד, בכל מקרה זה היה נראה רע. אלה המסרים שאנחנו שומעים מממשל ביידן ביממה האחרונה, בנאום אתמול, אגב, שגם הוא התחיל מאוחר מהשעה שנקבעה לו, שזה שוב דבר שמכעיס פה לא מעט אמריקאים, הם מנסים לשדר שאנחנו, הממשל, כלומר ביידן אחראי על כל מה שהיה טוב, העובדה שהצלחנו לחלץ יותר מ-120 אלף איש, וכל מה שהשתבש או היה גרוע, אני לא חושבת שהשתבש זה מילה נכונה, כי השתבש זה כשיש לך תוכנית מסוימת, אז משהו יכול להשתבש, אבל אם אין לך תוכנית, אתה לא יכול להגיד את זה. כל מה שהיה גרוע בנסיגה מאפגניסטן, זה בעצם אשמתם של אחרים, אם זה טראמפ, אם זה הממשלה האפגנית, הכוחות האפגנים שהתקפלו, ויש אנשים שבאמת מאמינים לזה בארצות הברית, או שאתה יודע, הם חשוב להם, הם רצו לראות סוף לנוכחות צבאית בארץ זרה אחרי 20 שנה, ולא משנה מה. אז הם באמת מאמינים לביידן ואומרים, כל הכבוד, הבטיח ועשה. ויש אנשים שלא קונים את תעלול היחץ הזה, וביניהם אגב גם הורים שקולים של אותם חיילי מרינס, שמתראיינים בכלי התקשורת ומשתמשים במילים מאוד חריפות נגד הממשל, חלקם אפילו לא רצו אברי לפגוש את הנשיא ביידן, ואגב פייסבוק צנזרה אם שקולה חדשה שכזו, ואינסטגרם כבר חזרה בה והתנצלה, אז באמת כל השיח פה מחריד. ויש אמריקאים שאומרים, מאז ה-11 בספטמבר, לא, אירועי אסון התאומים, לא היינו כעוסים כל כך. באולפני החדשות אומרים, הטרור ניצח, הטליבן ניצח, במידה רבה. אבל השאלה היא לטווח ארוך, כמה זה ישפיע על כוחו של הנשיא ומפלגתו, יש לנו עוד מעט בחירות על הראש. השאלה אם זה באמת מעניין את האמריקאים באמת, או שיש עניינים יותר חשובים, כמו תקרית הנמנום מול בנט. אני חושבת שזה, תראה, אי אפשר להתחמק מהתמונות האלה, זה תמונות, אתה יודע איך עובד הרי קמפיין בחירות, אלה דברים שיראו ואלה דברים שידברו עליהם לעוד הרבה זמן. אנשים פה מדברים במושגים שזה יותר נורא מנפילת סייגון, מה שקרה שם, ואגב, הקטסטרופה שאנחנו רואים עכשיו, יכול להיות, אני לא רוצה כמובן לפתוח פה, יכול להיות שזה רק קדימון לקטסטרופה הבאה. אז כבר עכשיו אנחנו רואים אגב את הסקרים, בסקרים, את הפופולריות של ביידן הולכת ויורדת. השאלה, באמת יש הרבה מאוד שאלות פתוחות. קודם כל, האם תהיה לקיחת אחריות כלשהי, ואני לא אומרת במובן של לומר אני אחראי למה שרואים, אלא באמת שמישהו יחזיר את המפתחות וילך הביתה, אני לא יודעת אם זה גנרל מסוים או מישהו, אתה יודע, זה מה שהרבה אנשים היו רוצים לראות, וגם צריך לערוף ראש, צריך את הטקס של עריפת ראשים. כמו כפרות אצלנו. זה בדרך כלל קורה. וגם אברי, מה יהיה הלאה בהתנהלות מול הטליבן? סך הכל יש אנשים אמריקאים או מחזיקי גרין קארד שנשארו מאחור. ביידן הבטיח הרבה דברים ואמר דברים, והם פשוט לא היו אמת. הוא אמר, אנחנו לא נשאיר אף אחד מאחור. הערכות שלו סתרו את הערכות המצב בשטח, כל הנוגע לקצב ההתקדמות של הטליבן. אגב, יצא לך לקרוא את התמלול של השיחה שלו ושל אשרף גני שרויטרס פרסמו?
אין לי את זה כרגע עליי, מה כתוב שם? אוקיי, אז רויטרס פרסמו תמלול של שיחה מסוף חודש יולי של הנשיא ביידן עם הנשיא לשעבר של אפגניסטן, ובו הוא אומר לו ביידן, העולם רואה, העולם שומע ויודע אני אנסה לצטט את זה בדיוק, שהדברים לא הולכים טוב במלחמה שלכם נגד הטליבן, ואז הוא מבקש מהנשיא האפגני לשעבר, צריך לשדר לעולם תמונה אחרת, בין אם היא נכונה ובין אם לא. כלומר, הנרטיב חשוב, איך שזה נראה כלפי חוץ חשוב. זה נכון בכל מקום בעולם עכשיו, ככה זה עובד, אנחנו לא מתרשמים מדברים כאלה יותר. טוב, עוד משהו שיש לך לספר לנו על ניו יורק לפני שאני פה יוצא להפגנה שמאחוריי? אני נשארת בבית, אני לא יוצאת, אז אני יכולה להגיד לך, יש לי טיפות על החלון פה ככה מבחוץ. וואלה. תודה רבה, טל היינריך, שליחתנו ליקום ומעבר לו.